מזמור קי"ג. הללויה. הללו עבדי אדוני, הללו את שם אדוני. יהי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם. ממזרח שמש עד מבואו מהולל שם אדוני. רם על כל גויים אדוני, על השמיים כבודו. מי כאדוני אלוהינו המגביהי לשבת, המשפילי לראות בשמיים ובארץ. מקימי מעפר דל, מאשפות ירים אביון, להושיב עם נדיבים, עם נדיבי עמו, מושיבי עקרת הבית, אם הבנים שמחה, הללויה.